שיש לכם, אין טעם לקרוא אותו אם הוא נמצא אצלכם. אני רוצה להשתמש בדברים שאמר לכם עכשיו בני, ולהקריא כיצד קירילוס מסקיתופוליס עובר על חיי הנזירים השונים. הוא כותב חיי אבטימיוס, כמו שיש חיי סבס, זה ז'אנר שנקרא הגיאוגרפיה, כתיבה של סיפורי הקדושים, ביוגרפיות. יש עכשיו שתי ביוגרפיות מצוינות על הרב עובדיה יוסף, דרך אגב. אז זה סוג של הגיאוגרפיה. עכשיו, אבטימיוס כתוב עליו ממש בתחילת הויטה שלו, מסופר, אבטימיוס אזרח השמיים. זה ממש ביטוי מקסים. הכנסייה רואה את העולם הזה כעולם שהוא צל חיוור למלכות השמיים. אנחנו אזרחים של העולם העלוב הזה, אבל מה מנסים הנזירים לעשות? הם גולים מארצם כדי להיות אזרחים בארץ שמימית. אז הרעיון של להיות זר לארצך, לעזוב את ארצך, כדי ללכת למקום אחר, זה מלווה את הנזירות עד ימינו. אז א', המושג אזרח השמיים, והוא כבר חוזר, אז אני ממשיכה מהר, הוא היה בן להורים מיוחסים מאוד, וזה מאוד מעניין, כי הרבה מהנזירים באו ממשפחות אצולה ושל שלטון, שיכלו גם לכתוב וגם כמובן לקרוא. והאחרון, רציתי להקריא לכם את מה שכתוב כאן, שהיה לו חבר בשם תאוקטיסטוס, שלשניהם היה מנהג אחד, תקשיבו טוב, הם היו יוצאים בכל שנה, ביום השמיני אחרי האפיפניה, למדבר, בשאיפתם לשוחח עם אלוהים בשקט, ושם היו שוהים עד יום ראשון של כפות התמרים. וואו. זה בעצם נותן לנו את הפורמט של 40 הימים של הלנט, כשהם ממש הולכים למדבר, הם משוחחים עם אלוהים בשקט, זה אליהו הנביא, נכון? ומה זה היום השמיני של האפיפניה? אמרנו, יש אוקטבה לאפיפניה, זוכרים? אז היום השמיני זה מראה לנו קיצור דברים שדיברנו עליהם קודם. היום השמיני של...